שלום לכם, היום זה ממש שתבין פרק אחד. טוב, אם כמה תגובות בזמן האחרון, המקורים סתומים פרק אחד, הגעתי שעשיתי. אז דבר ראשון, זה סגנון כזאת שממש סגנון, מופע כזה. מכירים כל מיני מקורות כאלה, למשל סתם. למשל מסתובבת ולא סתם יש... לא פסיכולוג, יש תוכנית אייקאלי, למשל. ויש ארוחה משבית נטור, אוקיי? יש כל מיני תוכניות שיש כזה. בוא נגיד שזה ארוחה של דניאל, אוקיי? בוא נגדיר את זה ככה. טוב, לא יודעת תגובות עדיין, כי זה סרטון ראשון כאילו. אז תראי, כאילו... אז אפשר לעשות משהו בסרטון, כאילו, וזה כאילו, בסרטון הבא, בסרטון זה תוכלו לעשות תגובות, יכתבו על זה בתלמודים שאני אעשה בסרטון הבא, אבל חוץ לא כל הסרטונים כאלה, אוקיי? בואו נגביל בדקה. אבל זה אחרי שאני אעשה בסרטון, תגיבו מה שאתם רוצים וכל מיני כאלה. עכשיו למשל, תכתבו מה אתם רוצים שאני אעשה בפרק הבא. אתה מוכן לי? טוב, ממשיכים. אז, טוב, אז... אין לי מה לעשות עכשיו בפרק הזה. אפשר שנייה נראה לכם משהו שבניתי. הנה זה, כמו שאתם רואים זה, לא מה שרואים זה מין צירה כזאת. פה יש לה מין דגל כזה, מנוע שמסובבים אותו ככה, עוזבים ואז מסובב בחזרה. מנוע עשוי מפוליגון. אתם רואים? הוא עושה לי פוליגון ככה שזה מתמלא במים, יש פה תעלות קטנות כאלה. זה מתמלא במים, ואז נהיה יותר יציב, הסירה שטה. טוב, זה הסרטון הראשון שלנו. טוב, וזה... תגידו, ביי!